ברוכים הבאים לפטריוטים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה, תודה שבאתם, מה נשמע, איך אתם, איך המרגש, תתרווחו, תישענו בספה, בקורסה, אפשר לשתות משהו, אנחנו איתכם, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלג! מה נשמע? מה קורה? בסדר, איך הולך? נשמע נחמד, מעניין, מרתק, מסוער, דרמטי. וואו, הכל, כן. לא? כל מה שאמרת. יפה. פלוס. רמטכ"לים באים, רמטכ"לים הולכים, כל הנושא קרס, הכל פה, יפה. יש לנו רמטכ"לים בינוניים. כן. כן. אתה מבין עכשיו למה ביבי עושה הסכם שלום. נראה, עדיף, כן, לך על בטוח. יפה. קלטת את הקטע. עשה שלום, נלך על בטוח. יפה. בני ציפר, רבותיי. שלום, שלום. זהו. התחסנתי. באמת? זלת אור. כן, את החזרה הראשונה. איך היה? מה זה כיף? נכנסתי, בזכות זה שאני בערוץ 20, אז כולם מכירים אותי. נכנסתי בלי תור, כולם עמדו. הכיף תמיד זה שיש המון המון אנשים, ולך עושים פרוטקציה. על המקום. אתה רואה, זה ימנים, ימנים אומרים את האמת תמיד. זה כאילו תכונה שמאל. אני אף פעם הוא לא אגיד לך, מה פתאום? לא קיבלתי מתנות, אני עומד בתור, אני זה, בסדר. הקטע שהוא מעט. אכלנו את זה ב-48. בר לקרוב, רבותיי. מה קורה? בסדר, איך הבת שלי אמרה לי, 3 סגרים, 2 מנות חיסון, 1 אלוקנו. מי אלוקנו? בסדר, טוב, מה נשמע? התאוששת קצת, אתה עדיין בפרעות, מה קורה? לא, שבוע סוער, גם עכשיו יש הפגנות עדיין. כן. היה לנו שבוע ככה מתוח עם הרבה דרמות, אבל בסדר, מקווה שהצדיק יצא לאור. אוקיי, בסדר, טוב, נדבר גם על זה כמובן הערב. ונמצאת איתנו בהופעה ראשונה כאן רבותיי, בפינת השמאלני המוקה והמוקה, בתיה כהנא דרור. לא שמאלנית. לא שמאלנית? לא, אתם הושבתם אותי בכיסא הזה, בהחלט. לא, אבל יש לכם סוג של... שום דבר, מה? לא סיק ליברלית, כאילו. ליברל הוא שמאלן? אתה לא יודע שליברלים הם בימין? זה חשוד, זה חשוד. הנה, תשאל את בני. לגמרי, לגמרי. מה זאת אומרת? מי הביא את הליברליות? גוש חירות, ליברלי. הרי כל התנועה הלאומית צמחה מתוך הליברליות, מתוך תנועת ההשכלה. אוקיי, תראי, אז בדרך כלל מי שבא לפה בהופעה ראשונה, הוא מספר על קורות חייו עד הרגע שהוא התיישב פה, יש לך דקה לעניין. מי את בעצם בתיה כהנא דרור? אוקיי, אז אני עורכת דין, אני גרה במושב נסרים, נשואה למיכה, 4 ילדים, הגדולה שלי מפקדת בשיפטה, אני גאה בה מאוד. הבן השני שלי הסדרניק בישיבת מעלות, עומד להתגייס אותו. יש לי בן בקשת והבת הקטנה באולפנת נוגה בבית שמש. ואת לפרנסתך את עובדת בעריכת דין? אני עורכת דין, אני ניהלתי הרבה מאוד שנים ארגון, עמדתי בראש ארגון שעסק בשחרור עגונות ומסורבות גט. זהו, כן. וניהלתי כל מיני מאבקים מול הרבנות, והעמדתי את עצמי להיות מנכ"לית בתי דין רבניים, ואף זכיתי, השופט רובינשטיין קבע שנשים צריכות להיות בתפקידים בכירים בבתי הדין הרבניים, ובכלל בממסד הרבני, בעצם... אמרתי לך ליברלית. נכון, ליברלית, אבל לא שמאלנית. אוקיי. ימנית, לאומית, ליברלית. בסדר, טוב, תודה, שיהיה בהצלחה, שיהיה ערב טוב, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? בסוף זה מאוד מרגש, 35 שנה מאז שהוא נעצר, יונתן פולארד מגיע לארץ הקודש, מנשק את ארץ הקודש, יורד מהמטוס, הולך נעלם, עשו לו טקס חשאי ושקט בשדה התעופה, כדי שלא יהיה פה יותר מדי בלגנים כמנהגנו פה במזרח התיכון. מה אתם אומרים, רבותיי? בני, תתחיל. אני אומר שהוא נשק את אדמת הקודש, ובאותו זמן הוא גם השתחווה לבנימין נתניהו. בהחלט, כמו שצריך, בהחלט. כי בעצם בלי נתניהו לא היה כאן, כי באמת הוא נלחם בשבילו. הרב עמיחי אליהו, הרב פוסט עם התמונה הזאת. משתחווים לבני אדם, זה לא... אבל זה יצא כך. הוא לא התכוון לזה, אבל המחווה הייתה כזאת. הרב עמיחי אליהו העלה פוסט עם התמונה הזאת, והוא כתב כמה זכויות יש ליהודי הזה, לביבי. תגידו, ממתי משתחווים לבני אדם? לא, לא, זה לא ברצינות, אבל זה כזה. תקצי לאווירה, זה דחקות. גם רואים שזה היה מאוד ספונטני, כי זה באמת לא פוליטיקלי קורקט, כאילו לפרש את זה, כאילו השתחווה למישהו. ולכן זה מראה שהוא עשה את זה באמת מספונטניות, אפילו היה נראה בשפת גוף, שאשתו
הייתה כזאת מופתעת, איך הוא ירד ונשק את האדמה. נהיה פה קצת קטע של... הוא לא חושב שנשק את אדמת ארץ ישראל כשהוא יורד, כשהוא הגיע לארץ. הוא היה במעצר, הוא היה אסור... של העולים שמגיעים... ברור. הוא היה בכלא... אבל זה הדבר. אבל הוא היה בכלא 35 שנה, דור פלוס עשור. ונשק את אדמת הארץ. כן, וזה דבר שהוא מרגש ויפה. אבל נהיה פה קצת קטע של ימין-שמאל בכל זאת. לא שאני זה, שהימין מאוד בעד פולארד, והשמאל הוא קיבל כסף, הוא זה... ארצות הברית, ולא צריך לעצבן את ארצות הברית. אגב, בעניין הזה אני חייב לומר שאני קצת שמאלני. לא, באמת, אני אומר, אני חושב שהוא פטריוט ישראלי. השמאל זרק אותו כי השמאל זורק את כל הגיבורים הלאומיים שלנו, וזה חלק מאיזו תרבות כזאת של אף אחד הוא לא גיבור. אבל באמת, בעניין הזה, במשך שנים, ראשי ממשלות שהחליטו לא להעלות את הנושא שלו שוב ושוב, נהגו באחריות. יש לנו פה אינטרסים בינלאומיים עם ארצות הברית. נכון, זה מאוד מאוד כואב. הוא גיבור, חד משמעית, בכלל לא בוגד ולא פנצה כסף. גיבור בעל כורחו. אגב, את הכסף הוא התחיל לקבל רק לדעת חצי שנה. הם הציעו לו, הסוכנים הישראלים רק הציעו לו וסייבו אותו, ובטח. אבל יחד עם זאת, נהגו בחוכמה שהשתיקו את הנושא הזה 30 שנה. אני חושבת, זה, קודם כל, הסיפור של פולארד זה באמת קטם על המדיניות של... גם של מדינת ישראל, אנחנו מכירים את הסיפור שחסמו לו את השגרירות, והרבה מאוד שנים בכלל לא הודו בזה שהוא סוכן ישראלי, זה רק קרה מאוחר יותר, ואז כשזה קרה, באמת בחצי פה ניסו לעזור לו. אני חושבת שצריך לקבל אותו בכבוד הראוי, האדם שילם פה מחירים, האנשים התנערו מהאחריות, בוודאי שראש הממשלה, גם שמיר ידע מזה, כל המפעילים שלו ידעו מזה. זה לא מתאים לנו כיהודים, לא מתאים לנו להפקיר. הטרגדיה של פולארד. זה טרגדיה, זו טרגדיה וזה כתם, זה בסברוש כתם. אגב, הוא גם לא היה אמור לרוץ לשגרירות. כלומר, אם אתה קורא את המסמכים ואת כל המאמרים... מה זה, סרבו לא חוצה. בן אדם חשב שהמפעילים שלו... כל בן אדם שיש לו... כל יום שיוצא לפעולה כזאת, הוא גם יודע מה הסמטה שבה הוא צריך לברוח ולאן, יש לו דרך, יש לו ממש פנקס פקל. והוא ברח לשגרירות, הוא לא היה אמור לעשות את זה. ואגב, צריך לזכור שהסיפור של פולארד הוא גם מאוד משפיע על איך שאמריקאים רואים את הקהילה היהודית בארצות הברית. כלומר, זה יצר סוג של משבר אמון עם יהדות ארצות הברית האמריקאית. בסדר, העיקר, השורה התחתונה היא שהוא חזר. נכון, נכון. מי זוכר, תראו, אנחנו מדברים פה על מה שקוראים נך טיגר טוג. מי זוכר את זה בכלל? נך טיגר טוג. כאילו, הוא ממש, שלג זה השתגע. איך אתה אומר, כאילו, זה היידיש? תהנהן, כאילו, אתה מבין. אה, כן. לא, לא, כן. כאילו, מישהו זוכר, לא זוכרים מה שהיה לפני 10 שנים ולפני 10. זה מה שיפה כשאתה סוגר את הסיפור. זה כמו עם גלעד שליט, שחזר, תשמע, היה פה, אתה זוכר, זוכרים מה היה עם גלעד שליט? היה טירוף, וזה פצע, חתוך, מדמה, מדמה, מדמה. הוא יותר גיבור מגלעד שליט. הרבה יותר. הרבה יותר גיבור. מה יש לך? הוא גיבור. למה אתה מסתכל עליך, ינון? לא, אני לא... מה, אתה עושה פה מדי גיבורי? אה, אוקיי, איך לדבר. לא, כי הוא באמת גיבור. הוא סיכן את חייו, את ואת משפחתו, למען העם היהודי יושב בציון. אגב, הטרגדיה הכי גדולה של פולארד... הטרגדיה הכי גדולה של פולארד זה שהרי הם בכלל לא חיפשו אותו. המשטרה החשאית בכלל לא חיפשו אותו, חיפשו סוכנים אחרים שהיו גרים גם כן בשכונה שלו, והוא התחיל לראות רכבי בילוש, והוא היה בטוח שזה, והוא רץ עם המספחים וזרק לפח וזרק את הזה, והסגיר את עצמו. הטרגדיה הגדולה של פולארד, שמדינת ישראל במקום ידידותי, כמו ארצות הברית, מפעילה רשת ריגול, זאת הטרגדיה, ולא טוב, לא נעשה את זה פעם הבאה, יאללה, בואו נמשיך. לאחר פרישתו של אבי ניסנקורן מתפקיד שר המשפטים וחבירתו לרון חולדאי, מתפרקת היום לבנה נוספת במבנה הרעוע של כחול לבן. שר החוץ גבי אשכנזי, מספר 2 ברשימת כחול לבן, הודיע היום על רצונו לפרוש מהמפלגה ולקחת פסק זמן מהחיים הפוליטיים כלשונו. גבי אשכנזי הוא לא הרמטכ"ל היחיד שהחליט להדיר את עצמו מהבחירות הקרובות. גם גדי אייזנקוט הודיע היום על בחירתו שלא להיכנס לחיים הפוליטיים לאחר חיזורים מצד ראשי מפלגות רבים. כעת נשאלת השאלה, האם אנו עדים לסיום תפקידם של הרמטכ"לים כאנשי מפתח בפוליטיקה הישראלית? סוף סוף רמטכ"ל חכם, גדי אייזנקוט, לא נכנס לתוך הפוליטיקה. עשה בשכל, תראו מה קרה לגנץ, תראו מה קרה לאשכנזי, תראו מה קרה לבוגי, שכחתי מישהו, תראו. מופז. מופז, בוא'נה, הם פשוט התרסקו אחד-אחד, השם ישמור ויציל, ואייזנקוט לדעתי עשה בשכל. מה אתה אומר, מתן? אני באמת חושב שהשיעור המאלף פה בכלל לחברה הישראלית, זה להבין שאנשים שנכנסים לצבא בגיל 18, והם גיבורי ישראל באמת, אבל בסוף, בעם שנכנס בגיל 18 לצבא, יוצא משם בגיל 50 ומשהו,
הוא לאו דווקא פתאום יכול להיות ראש ממשלה או אפילו שר חינוך. קשה להם, קשה לאנשים האלה שהגיעו מתוך מסגרת כזאת. זה לא אותו מקצוע בכלל. ממש לא. זה לא אותו מקצוע. כן, אבל גם... גרט אולמרט שהיה כתב במחנה, או גדעון סער, איפה סער היה? ערוץ 2, הוא היה מטב משפטי של ערוץ 2. לא, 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 הוא עשה בצפה. הוא היה גולאצ'יק, הוא היה גולאצ'יק. אבל ספציפית אייזנקורט, סליחה, אייזנקורט, הוא באמת, באמת, באמת לא מתאים, גם מבחינת ה... נגיד, אם צריך איזה טיפת קריזמה או משהו כזה, אז הוא באמת בתחתית של התחתית מבחינת הקריזמה. שיקח כמה שנים באזרחות. וגם מבחינת הפופולריות, כי ברגע שאם הוא היה כן עולה, היו יורדים עליו קשות בכל העניינים האלה של... תראו, אנחנו חברה... אלורזריה וכל הדברים שהיו אז, והיו עושים לנו קציצות ולא היה יודע מה לעשות. אנחנו עדיין חברה מצ'ואיסטית, גברית, אוהבת את הגנרלים שלה, זה ברור. חיכינו לזה. לא, זה ברור. תני לנו בראש, תני, תוציא. מה שאלה בכלל, אתה היית רמטכ"ל. יש פה יותר סיירת, את יודעת. לא, ברור, סליחה, שייטת, רמטכ"ל, זה כבר נותן לך כרטיס כניסה, בטוח, מחזרים אחריו. תשמעו, זה שזה חדשות, שאייזנקוט לא נכנס לפוליטיקה, ברמה של כן נכנס, לא נכנס, זה רק מראה איפה החברה הישראלית עומדת. עכשיו, אני חושבת כמוך, שהוא חכם מאוד, הוא... בהחלט, קודם כל, להיכנס היום למערכת הפוליטית, זה באמת החלטה מאוד אמיצה. צריך להיות פוליטיקאי, זה לא מספיק להיות איש נחוש ואידיאליסט, אבל בעיקר, בעיקר, אנחנו רואים פה באמת, זה יותר משקף את העמדות של החברה הישראלית, מאשר את העניין של הגנרלים. זה לא מוזר שדווקא השמאל, שהוא כמו להיות הכי ליברלי, פרוגרסיבי, הוא מחבק את הרמטכ"ל, אם הוא רוצה, הוא צריך אנשי צבא. אתה יודע, אני קורא את התורים של... דווקא המחנה הלאומי השמרני הוא... זה הדבר היחיד שמוזר לך בשמאל? לא, יש עוד כמה, אני חייב את זה. אני קורא את התורים של בן כספית במעריב, זה נראה ממש הוא עשה טק הדבק מבני גנץ, אבל מה עכשיו יש להם גם כן כזאת הסתייגות? לא, אני צריך להגיד לזכותו, בגנץ הוא נכנס. מה, עכשיו? לא, לא, לא. אז? הוא היה מהראשונים שעשו כתבות קשות על בני גנץ. כן, אבל אתה יודע, הם עוד פעם כותבים וזה, והוא איש הישר, והוא טוב, הישראלי הטוב והיפה, ואז יש כזאת הסתייגות עכשיו כדי לא ליפול. תראו, אייזנקוט הוא לא המשיח, והוא לא מפוצץ בקריזמה, אבל בכל זאת, במצבנו הנוכחי, אני חושב שבאמת מה שיש פה זה משבר הנהגה מאוד מאוד קשה של השמאל הישראלי. פעם נתניהו אמר לרב כדורי משפט קשה, השמאל... לא, לימין יש מנהיג מדהים, אבל נתניהו אמר לרב כדורי משפט קשה, הוא אמר לו, השמאל שכח מה זה להיות יהודי, היום השמאל שכח מה זה להיות שמאלני. אתה קורא ברל כצנלסון, אתה קורא אדה גורדון, אתה קורא אברהם חזן, היה להם הוגים גדולים, אתה לא מסכים עם התפיסה הסוציאליסטית. ברגע שהתנתקו מהיהדות, אז נכון, השמאל שכח מה זה להיות יהודי. זה שכשאתה מסתכל היום על המנהיגים במחנה הלאומי ועל הצעירים של המחנה הלאומי, כולם יחתמו על מה שכתב ז'בוטינסקי ואורי צבי גרינברג ולא משנה מי מהימין. בגין. אבל מנהיגי השמאל לא יחתמו על מה שכתב דוד בן גוריון ובל קצינסקי. נקודה מעניינת. כן, בתיה. כן, אני איתו. יפה. אוקיי, אז בואו נראה, יש לנו גם הפתעה. לא דיברנו על אשכנזי. מי רוצה לדבר על אשכנזי? או שאתם לא רוצים לדבר על אשכנזי. טוב, זה הכל גם... כזה, זה כמו קרקס, כל הדבר הזה נראה כמו קרקס, אחד אחרי השני, זה כמו בובות באיזה מין מטווח כזה, ששמים לא, אותם. לא, אבל זה, מה זה? ובזה, זה והם כמו... נופלות, כמות, כאן נופלות. זה כאילו הם בקרב, נופלים בקרב, לא, אתה יודע, יוצא חבולים. זה... אני רוצה לא, להציג מנוח כאילו אחרי, כמו שאומרים... כמו שאומרים, אדם טוב במובן הרע שלו, אבל אומרים את זה על בני גנץ, אני רוצה להגיד, הלך לעשות לביתו במובן הטוב שלו. אמרתי, יופי, שילך לעשות לביתו. אוקיי. אבל זה גם משקף איזושהי בועה כזאת של המפלגה הזאת, של כחול לבן, שאין באמת ציבור מאחוריה. ובאמת, כל העניין של... היה דבר אחד, שהדבר הזה לא יחזיק מים, ועכשיו הדבר הזה מתפורר, הוא לא... זה היה כמו... היו סקרים של... היום בערוצים. השקעיה, כן. הליכוד 29-8, שר 17-18, בנט 12-14, לפיד 11-13, יהדות התורה וש"ס עובדים תמיד על 15-16 מנדטים, המשותפת 10-11, ליברמן 5-6, כחול לבן 4-5, ומרץ 4-5. אני חושב שמי שימני לא צריך להיות שענם. לא צריך להיות שענם. חולדי 8. יש פה בעיה קשה. חוזרת אותה בעיה שהייתה קודם. מה? שאין קואליציה. זה לא שהימין עכשיו יהיה מאוד... כי הימין גם מפוצל. זאת הבעיה. לא, אני חושב שלא סופרים אותם בגוש נתניהו, אבל אם כחול לבן ימשיכו, ואני לא בטוח שהם ימשיכו, אז הם כן יכולים לסגור 61 לגוש הימין של נתניהו. כן, אבל לך תדע... למרות שגם הם מצהירים שהם לא יושבו אצל נתניהו. גם כן קשה להבין מי יצביע היום לכחול לבן.
מה הם משרתים היום שאין לחולדאי או אין למפלגות אחרות בגוש הזה? יש עכשיו מפלגה חדשה, הכלכליסטים, אמר סליחה, בואו נראה אותו, הוא דיבר היום. בבקשה. אמנם משבר הקורונה הוא כוח עליון, אבל החורבן הכלכלי הוא כולו מעשה ידי אדם. תוצאה של 10 שנים של מנהיגות כלכלית חלשה. אני מכריז על הקמת מפלגה חדשה, שתיקרא המפלגה הכלכלית החדשה. ומטרתי היא אחת, להציל את מדינת ישראל מחורבן כלכלי. זה לא יאמן. זה לא יאמן. כל אחד מקים מפלגה, למה הוא לא מצטרף? אוקיי, יש לבן אדם מה להגיד, הבן אדם עתיר זכויות, נלחם בשחיתות שלטונית, יש לו מה להגיד, היה חשב האוצר מוצלח מאוד, ועכשיו אתה שואל את עצמך, אוקיי... היה חשב האוצר? היה חשב האוצר? שכוח גדול, שכוח גדול. היה חשב האוצר? הוא אדם שיש לו... תראו, העניין, הבעיה עם, למשל, המפלגה של חולדאי, זה שיש הרבה מאוד אנשים, בדיוק שהם שטוענים שחולדאי אהב את העשירים, שהיה ראש עיר של עשירי תל אביב, שהוא הזניח את הדרום, שהוא הזניח את המזרחים, שהוא גזען, ככה אומרים, אני לא אומר את זה פה, בזה, וכולי וכולי. אז יש אנשים שלא נוח להם, שהם רוצים לא להיות ביבי, לא להיות... בני, אתה יכול להוריד את המסכה. כן. ולא יכולים אבל גם להצביע לחולדאי, למפלגה של חולדאי, ואז הם מתנקזים לאנשים האלה, למפלגה של אנשים שהם צודקים, שרוצים רפורמה חברתית וכולי, מין תמימים כאלה, אבל הם גם... אבל הוא בא עכשיו להציל את המדינה, מבחינה כלכלית. הוא בא ללמד עכשיו את נתניהו כלכלה, כן. בדיוק, א', הוא היה פעם יועץ של נתניהו ב-96. אגב, היו לו הרבה מחמאות על נתניהו בתקופתו. נכון מאוד, והוא גם כן אדם טוב, אני שמעתי הרבה הרצאות שלו, הוא בן אדם טוב. אם מישהו רוצה באמת להבין מה זה כלכלה סוציאליסטית תפוקה, שיקשיב לו, כי הוא יודע להסביר טוב. מה שעזוי, הוא מדבר פה על 10 שנים של קריסה כלכלית, הוא לא קרא נתונים, OECD, הוא לא מחובר, כאילו, זה הזיה. כן, אבל גם למה, אתם יכולים להסביר מה זה הרסיסים האלה, שכל אחד, האם הכוונה בסוף מצטרף? זה תמיד היה. זה עדיין ברור. זה כדי למקסם. נקודת קיצון היום, אני אומר את האמת, אני מובך, אני בטוח שגם אתם חברים כל מיני קבוצות וואטסאפ וטלגרם של פוליטיקה, ואתה רואה, עוד מפלגה, עוד מפלגה, עוד מפלגה. רגע, אבל אתם שוכרים שהיה פייגי, והיה לירור. בקצב הזה מוטציות של ה-COVID-19. כן. השאלה למה לא לשנות את שיטת הבחירות? טוב, רבותיי, בואו נתקדם. בואו נתקדם לפני הפרסומות עוד מעט. מי צייץ? אוקיי. זה בעצם התייחסות לציוץ של ברק רביד, זה לא בני גנץ, זה יצחק רבין. טוב, זה כל מיני דחקות מצחיקות שעכשיו... הארכיון זוכר הכל מה שנקרא. בסדר, דיברנו על הכישלון ה... אוי, זה מצחיק שאתה חושב על זה, זה היה כל כך לא מזמן, כל התקווה הזאת של בני גנץ, 35 מנדטים, ונפיל את בסוף עידן נתניהו. אבל זה יכול לקרות גם עכשיו, זה יקרה גם עכשיו, כי המון אנשים, יש אנשים שלא יכולים, גם אם, לא יודע, בכוח, הם לא יצביעו לביבי, והם מוסתים על ידי כל התעמולה הזאת, האנטי-ביבי, והם מחפשים להם איזה מוצא, לא אכפת להם שזה יהיה סתם. בני, יש אנשים שהם לא רק בגלל שהם מוסתים, כי הם חושבים שנתניהו סיים את תפקידו על במת ההיסטוריה הישראלית, והגיע הזמן לפנות, והם אנשים שנמצאים בתוך הימין, והם חושבים שהיום ביבי נגוע בניגוד עניינים מהותי, מהותי, והוא לא יכול להמשיך לתפקד כראש ממשלה. אבל זה לא הנקודה, הנקודה היא שמוכנים להצביע לכל אחד, שיהיה מחדר לנו הדבר הזה לתוך האומה. אני מדבר על האנשים שהצביעו לכחול לבן, כל המסה הזאת של האנשים שהצביעו לכחול לבן, שעכשיו, איפה הם? הם לא יצביעו לליכוד עכשיו, הם לא יצביעו גם לסער. טוב, בואו נצא להקצרת פרסומות. יש לנו גם את הקורונה על הראש, והמבצע החיסונים שביבי מוביל פה את כל העולם, ויוצא המנהיג הכי גדול בעולם. בואו נה, אל תפספסו את זה, תהיו איתנו, ביי. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, בואו נמשיך. אני מציע, גברתי, שאם את לא יודעת מה החיסון עושה, אז אל תחסני את הציבור. לא, אני יודעת טוב. לא, אני מציע לך, שאם את לא יודעת מה החיסון הזה עושה, כי אם את אומרת שאת לא יודעת מה זה עושה כשאת ראש תחום הציבור, זה אומר דרשני. אשת רפואה, אל תהיה פופוליסטית בעצמך. טוב, אוקיי, זה השר לביטחון פנים המיועד של ליברמן, אלי אבידר, היום צועק על שרון אלרועי פרייס.
שכאילו כביכול החיסון, לא יודעים מה החיסון, כן החיסון, בוא, מה, כאילו, מה הם רוצים? מביך, אני לא מבין למה הוא אימץ, אתה מכיר את אלי אבידר מלפני שהוא נהיה דמות? אני כן, הוא גם כתב ספר מאוד יפה, התהום, הוא אדם רציני, שהתאהב באיזושהי דמות שעכשיו הוא משחק אותה ומגלם אותה. של פרובוקטור. של בריון, של פרובוקטור. ואני לא מצליח להבין למה. אגב, זה כל כך לא יפה. בסך הכל, מה היא אמרה? שלא יודעים אם אדם שעבר את החיסון, אם הוא יכול להדביק. הוא כבר לא יחלה, אבל לא יודעים אם הוא מדביק או לא. כל העולם לא יודע. אז עכשיו, האלי אבידר הזה, שלא יודע מה הוא עושה, משתלח בה בצורה כזאת. כן, זה הסגנון, הסגנון הוא... מתן, קודם כל, לא הכל פוליטי. לא הכל פוליטי, כשאנחנו מדברים על חיסונים, אז יש כאלה ש... ומה היא אמרה? יש כאלה שברמה עקרונית מתנגדים לחיסונים. אבל אצלו הכל פוליטי. רגע, סליחה. וגם, כאילו, תשמע, זה התפקיד של פוליטיקאי, בסוף לשבת, להשתלח בבן אדם? לא להשתלח, אבל הוא יושב בוועדה, והוא בדיוק שואל את איש המקצוע ומבקר אותו. די, נו, מה אנחנו מדברים על הזויים עכשיו, שהחוקר הזה טוב או לא טוב, באמת? רשמית את צודקת, רשמית את צודקת, אבל קודם כל, את מזמינה, קודם כל, היא רופאה, זאת אומרת, היא בכל זאת צריך לתת לה את הכבוד שנותנים לאדם. ההשתלחות הזאת, היא משתקת אותך, אתה אחר כך היא לא יכולה לענות, כי אדם... בני, אבל זה לא רק זה, גם השמאל מתנהג פה בצורה חסרת אחריות. השמאל מתחילת המגפה, מיאיר לפיד, שאמר, הדמוקרטיה הזאת לא יכולה להגיד לכם לא לצאת מהבית. אלי אבידר, שאין צורך בכלל לדבר. ליברמן, שאמר שהוא יפר את הסגר. ההפגנות בבלפור. בזמן מגפה עולמית, השמאל מתנהג בחוסר אחריות, ואחרי זה מאשימים את הממשלה ואת נתניהו, שהם אשמים בתחבורה. רבותיי, אבל איפה הפיקורת של האופוזיציה? איפה האחריות של האופוזיציה? בזמן מגפה עולמית, שכל העולם הולך ומתחסן. סליחה. גם האופוזיציה צריכה לנהוג באחריות, כמו בזמן במלחמה. מדובר פה, שיתקו את הכנסת, החלטות התקבלו בממשלה. אין, זהו, אין הפרדת רשויות. רבותיי, אבל מה היא אמרה? אבל זה תפקידה של האופוזיציה, לבקר את הממשלה. אבל אף אחד לא מכיר את המחלה הזאת, ומחלה הזאת לא יודעים אם אתה מחוסן, לא יודעים אם אתה מעביר את המחלה. אמרה את האמת, למה ככה לדבר אליו? לא, אוקיי, זה ליברמן, כן. הנה, בבקשה, ליברמן מתחסן שעתיים אחרי ש... צפרו לאלי אבידר. מצוין, אחרי שחבר מפלצתו... אוקיי, קודם כל יש הרכוח שהוא מתחסן, יפה מאוד, ושיהיה בריא. שיהיה בריא, כמו שאומרים, שיהיה בריא. בסדר, אוקיי. לא אריכות מנדטים, אריכות ימים. יאיר גולן, אגב, אפרופו השמאל, וההתייחסות שלו לכל מה שקורה פה, והאיפכא מסתברא וכל דבר, אז יאיר גולן צייץ היום ציוץ גם כן שהוא נחמד. הצלחת מבצע החיסונים היא הישג אדיר של השמאל. וואו. רק בזכות מערכת בריאות ציבורית איתנה, כזו שמאפשרת לכל אחד גישה מהירה ועילה לשירותי בריאות. המבצע הלוגיסטי המורכב של חיסון מאות אלפי ישראלים נוחל כזו הצלחה. סוציאל דמוקרטיה רק בזכות הפרטת קופות החולים, ושיש מאבק על קופות החולים, כי כללית רוצים שתהיה אצלה ומאוחדת ומכבי, ורק בזכות זה מצליח, אין שום סיבה אחרת. כן, וזה שלפני הבחירות הם טענו שמערכת הבריאות קורסת וצריך לעשות... כן, זה פלא. איך מערכת שעשר שנים מסבירים לנו שהיא קרסה? אתם זוכרים שהיה פה את הקמפיין תיק 5000? תיק 5000, כחול לבן עשו תיק, קמפיין שלם, תיק 5000, כמה המערכת קורסת, מערכת הבריאות, אנחנו הכל כזה, פתאום זה המערכת הכי טובה בזכות השמאל. בזכות השמאל עכשיו היא הכי טובה בעולם. זה נכון שהיסטורית הוא צודק, שהשמאל הקים את קופות החולים, את כל הביטוח בריאות העממי. אמר המדינאי הדגול, יאיר, לא יגיעו חיסונים בינואר לפיד, לא, הוא אמר שבינואר יגיעו חמישה. חמישה, נכון, למשפחת נתניהו וזהו. יגיע קרטונים חמישה חיסונים. טוב, בואו נראה את אדלשטיין, דחקנו מספיק. בואו נראה את שר הבריאות יולי אדלשטיין היה פה במהדורה. כן. כפי שרק עכשיו הראיתם לצופים שלכם, הפופוליזם חוגג, ואם יש מעטים מאוד שמדברים נגד החיסונים, אז יש לצערי רבים שמדברים נגד ההגבלות שאנחנו נוקטים, כאילו יש דרך אחרת. אנחנו בשני מסלולים מקבילים. אחד זה החיסון והשני זה הריסון. יפה, בסדר. יש פה התפרטות. תראו, בסוף באמת צריך להגיד, תראו כותרת של מקור ראשון היום, שבבריטניה מתחילים, בשלב זה מחסנים רק חיסון אחד. אין להם מספיק מנות חיסון. בגרמניה קטסטרופה, הם מדברים בכלל על חיסונים בסוף שנה הבאה כל מיני. בצרפת מקנים בגרמניה, כן? בגרמניה מקנים בנו. וזה צריך להגיד שפה נתניהו הבין את הנקודה, הוא הבין את הנקודה שצריך פה כמה שיותר מיליוני חיסונים, כמה שיותר מהר,
לא חשוב המחיר, לא חשוב עכשיו פרוצדורות וכל מיני כאלה. תציפו את המדינה בכמה שיותר חיסונים, ואנחנו בעזרת השם הולכים להיות הראשונים שיוצאים מהדבר הזה. אבל נקודה שמעניינת שקורית פה, מתי הסילבסטר? מחר או מחרתיים למניינם? 31. מחר? מחר. מחר בערב. תראו ציוץ של צחי דבוש מגלץ. בצהל החליטו שהחיילים יצאו רק בשישי כדי שלא יחגגו את הסילבסטר ואת הנוביגוד ויחזרו לצבא עם קורונה. וזה למרות הסגר והאיסור לצאת מהבתים. חבר הכנסת יואל רזבוזוב ביקש משר הביטחון גנץ לבטל את ההחלטה. צהל וצבאה ועליו להתחשב במסורת החיילים שחוגגים נוביגוד. זו אפליה וממילא יש סגר. טוב, רגע, אבל מה, היו פה הרבה מסורות שלא חגגנו בגלל הקורונה. כמו חגי תשרי. זה באמת, אין מסור. החג הזה, זה נכון שבאו עולים מרוסיה. כל הכבוד לנוביגוד, כן. ועם הנוביגוד, אבל זה לא חג שתפס מבחינה לאומית, שזה חג עכשיו שחוגגים. אגב, בארצות מוסלמיות, יש למשל בטורקיה, אלבניה, עכשיו הייתי באלבניה, אז חוגגים את הסילבסטר והם מוסלמים. אבל חוגגים באופן חילוני. אבל פה זה פשוט לא תפס. זה דבר ש... בגלל זה לא שחרר חיילים? מה? אני לא יודע. כי הסילבסטר, האמת שאני בעד זה שלא יחגגו את הסילבסטר עכשיו בחגיגות גדולות. בגלל הקורונה. בגלל הקורונה. עכשיו, כי מטעמי דת אתה לא רוצה שיחגגו את הסילבסטר. לא, קודם כל, אני חושב שזה מטופש. כי קודם כל, אז משתכרים. יש העניין של האלכוהול, שיש תאונות דרכים, ושותים אלכוהול, ויש כל ההתגודדויות. עכשיו, שיהיה סגור, יהיה התגודדויות סביב חנויות האלכוהול, וכל מיני תופעות שהן לא... לא מתאימות לנו כעם. די, מספיק כבר. אתם רוצים לשחק... דווקא אתה בן כהשתרמות. הצבא צריך לשמור עליו, מתפקד. אם הטיעון הוא לשמור על הצבא מתפקד, אז לא צריך לשחרר את החיילים. אבל אם הטיעון הוא לשתות או לא לשתות, אז זה לא אוכל זמן. אז אל תשחרר גם בערב שבת, מה זה קשור? הרבה חיילים יוצאים ומבלים בערב שבת. אני יודע שצריך למנוע כמה שיותר. שמחבא תרבויות אחרות, הייתי פעם אחת דווקא, כן? לא יודע. אנחנו רואים את ההודעות, את, נכון, את נכון. הוא כותב לך, זה שוב אני ציפיתי לקבל ממך ברכת ברוך הבא לגזרה, אבל כנראה שאתה עדיין כועס מעבר המשותף שלנו, באותו הנועל שלנו מעבר, אני עליך 24/7, עיניים פקוחות לרווחה, כל צעד לא נכון שלך, אחרמה, פעילות אלימה שתיקח בה חלק. זה אתה מקבל אחרי שאתה... מה שאתה טוב, ועוד דבר, אגיע לבקר בקרוב אצלך, כנראה שאתה באמת לא לומד מטעיות, ומה הטענה? על עצם העובדה שביקרת, שניחמת אבלים, על זה אתה מקבל את ה-SMS הזה? אגב, סתם, תראה מה הוא כותב שם, אני עליך 24/7 עיניים פקוחות לרווחה. אם אתה 24/7 עיניים, אתה לא רואה שאני באמצע ניחום אבלים? טוב, נוער הגבעות מוחה, יש מי שיאמר משתולל, יש מי שיאמר כואב, ויש את ברל קרומבי שיסביר לנו מה קורה פה. דבר ראשון, לגבי הסיפור הזה, אני הייתי לפני יומיים בבית משפחת סנדק, ההורים של האוביה, סנדק, בדיוק. זה סנדק או סנדק? סנדק, בסדר, יש בזה איזה מחלוקת. באנגלית קוראים את זה סנדיק, עם יוד, אם תתרגם את זה, זה עם יוד, אם תרצה, אבל לא משנה. בכל מקרה, הייתי שם כשהגיע הטלפון משלבת ארוסתו, שהיא סיפרה שעוצרים אותה. כשהגיעה לקחת את התפילין ועוצרים אותה לחקירה. ובאותו יום הם קיבלו את הטלפון שהזמינו אותם לחקירה. יש פה תחושה מאוד מאוד, והם היו מאוד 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 נסתרים, כאובים. אגב, זה ביום שהם קמו מהשיבה, צריך להבין. באותו בוקר הם עלו לקבר פעם ראשונה. ויש תחושה מאוד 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 קשה שהמשטרה מנסה לטייח את הסיפור הזה ולהפיל אותו על, על, על המשפחה, על החברים, על הרוסתו. אני אומר שיש פה איזושהי אלימות שמתפרצת, ושהמשטרה רוצה למנוע את האלימות הזאת, ואני חושב שהיא נוקטת צעדים נכונים. כי אחר כך, כשבאים ומצדיקים את כל ההתפרעויות האלה, ואת זה של השבק לא צריך להזהיר מישהו למה? שהיו עוצרים את השוטרים, השוטרים הרי שחררו אותם הביתה לתאם גרסאות. זה לא משנה. בני, עד לרגע זה... התפקיד שלנו, של המשטרה... עד לרגע זה את המצלמה, הרי לכל ניידת יש מצלמה. נכון? את המצלמה עדיין לא פירקו מהרכב, או שהיא הלכה לאיבוד, יחד עם, אני לא יודע מה, ראיות אחרות. אני יודע, זה אני לא חושב שיש פה מחלוקת על זה שצריך לבדוק ולחקור מה קרה שם. יש התפרצות של אלימות, ואם אנחנו לא רוצים שיהיו הפגנות, אנחנו מגנים את ההפגנות של השמאל, אז גם צריך לגנות את ההפגנות האלה, כי אחרת אנחנו נשארים בלי שום מחלוקת. זה אירוע דרמטי. זה אירוע מאוד. ממש, מה שהיה... בסדר, אז מה זה? אני לא משווה. כשאת הסיפור עם סלמון טקה, יהיה פה שוטר שבסוף הוא ירה לצד על פי הנהלים,
ואז הקליע ניתז חזרה והרג בן אדם, זה אירוע נוראי, ותראו מה, אבל הוא נחקר גם בגלל לחץ ציבורי. פה הטענה כלפי השוטרים זה שהם לא ראו את אותם נערים זורקים אבנים, והרכב של המשטרה, אתה יודע שתדחו מאחורה. אבל הם קרזו להם לעצור, עדפו אחריהם וקרזו להם לעצור והם ברחו. ועדיין. מה, הפכו רכב, הפכו רכב. אבל הם לא נענו לקריאת השוטרים לעצור. בסדר, אז רכב שלא נענה לקריאת השוטרים צריך להפוך אותו. עדיין. ואחרי זה גם כן, כיבוי הגרסאות שלהם, חשבנו שזה ערבים, ניסינו לעקוף אותו. אתה רואה שהם פשוט מתייחים את האירוע? לא, חד משמעית, אלימות משטרתית זה דבר שלא יעלה על הדעת. אם אכן המשטרה גרמה לתמונה המחרידה הזאת, הדבר הזה חייב להיבדק עד הפרט האחרון. אי אפשר לטייח, וזה לא חשוב אם זה לטובת לעצור הפגנות אלימות. זה לא רלוונטי כרגע. אני תמיד אומר, שוטר אומר לך לעצור, תעצור, גמרנו. נכון, זה נכון. לא היו בסדר, בני, לא היו בסדר. על המקום, היו יורים עליך. גם סלמן דקה לא היה בסדר, הוא גנב. גם ג'ורג' ג'ורג' פלויד היה עבריין, אז מה? הבעיה היא שאין פה מזלזלים במשטרה. זה לא רלוונטי. רגע, אביר אוחנה, השר לביטחון פנים, התראיין בסיפור המרכזי אצל ראל ובועז, בואו נראה אותו. אני מציע לחכות, לראות את המסקנות, לראות את התוצאות. אני מתכוון באמת לבחון אותן, לראות איך אפשר להפיק לקחים ו... לא להסתפק במשהו שלי ייראה כמו מריחה. השאלה אם אפשר לסמוך על מחש בעניין הזה. זה לא ברור. ופה זה אפילו לא מחש, זה ועדה משותפת של מחש. טוב, אבל בוא, השר לפחות מפגין רצון להגיע פה לחקירה האמת, בסדר. אגב, הוא גם היה בבית, גם אבא של אוביה אמר לי, התרשמתי שהוא היה פה, ובנט התקשר למשפחה וניחם אותה, והרבה פוליטיקאים אמרו שזה... הלקח שצריך ללמוד מפה זה שכשהמשטרה אומרת לך, תעצור בצד, אז תעצור בצד. ואם לא יראו בך, ואם לא אחת דתך למות... לא משנה. והמשטרה מקסחת ומטייחת. צריך לשמור על זה, לכבד את משטרת ישראל. שוטר זה... הם היו עבריינים, זה ברור. סבבה, טוב, רבותיי, בואו נסיים את זה עם מי צייץ, בבקשה. מי צייץ? אבישי בן חיים צייץ, אייזנקוט החמיץ את המסלול היחיד האפשרי והכל כך מתאים לו לראשות הממשלה. אם היה מצטרף לליכוד ומתייצב ליד נתניהו ובוחריו הנרדפים בשעתם הקשה, הבייס הליכודי הלאומי המסורתי המתון היה נותן לו כזה חיבוק מנשק שהוא לא היה מסוגל לנגב את הלחיי ומכתיר אותו ליורש. רגע, זה אירוני או באמת? זה נשמע כמו בדיחה, אבל זה בכלל לא נכון. למה? מה? כי קודם כל אייזנקוט לא היה יושב עם נתניהו, כי הם לא ממש מסתדרים. ומה פתאום? למה שהוא, אם כבר, הנטייה הטבעית שלו זה תמיד הוא היה מחוזר על ידי השמאל ולא על ידי הימין. אתה יכול להיות מחוזר על ידי השמאל, אבל אם אתה אישר... אבל לא, מה פתאום? הרי כל הסיפור שלו, כל הסיפור, האדם הרע שהיה בינו ובין נתניהו, זה היה על בעניין אלאור עזריה. אני לא הבנתי איך זה מסתדר עם תיאוריית ההגמוניה. ואיך זה מסתדר? ההגמוניה שלנו, זה רק בניותה. כן, מה כאילו, איך אייזנקוט תורם לנו פה? בסוף אייזנקוט עשה את הבחירה הכי נכונה. בגלל שהוא... אבל שי בן חיים גם כנוגע פה באיזה עצב. שנייה, ברלה. אני חושב שהוא כן נוגע פה באיזה עצב, אבל שי בן חיים אפשר להכחיך אותו, אבל אני בכלל לא מכחיך את התיאוריה שלו, שהשמאל מחבק את הגנרלים ומושך אותם אליו, וכל בן אדם שרוצה לקבל קצת לגיטימציה מהתקשורת, הוא חייב, ברור לו מאוד מאוד לאיזה מחנה הוא הולך. הגנרל היחידי שהלך בשנים האחרונות לימין, זה היה גלנט, אחרי מסמך גלנט, שעשו לו חיסול ממוקד, אז הוא הלך לימין גם לכולנו. שגלנט צריך להזכיר, הוא היה בזמנו בפורום החווה של שרון. נכון, והוא גם הלך בהתחלה לכולנו, ואחרי זה איכשהו התגלגל לליכוד. מאז יעלון, אף גנרל לא הגיע לימין, כי בתקשורת זה מאוד ברור, אם אתה הולך לימין, אתה פושע, אתה שלושה כתבי אישום, ואתה לא מכבד את החוק, וכו' וכו'. ולכן זה פשוט פחד מוות היום להצטרף לליכוד מעמדה כזאת. כן, אני רוצה להתייחס לתיאוריה של אבישי באופן כללי. אבישי נוגע פה בדבר מאוד משמעותי וחשוב. כן, ברור שיש פה מאז 77 לא קיבלו באמת את המהפך, ויש שלילה מוחלטת של חצי מהעם. ויחד עם זאת, אי אפשר להפוך את נתניהו לסמל של הדבר הזה. זה לא אומר שכל מי שמתנגד לנתניהו מתנגד לישראל השנייה, וזה הדבר... רוב, אבל רוב משנגד לנתניהו. לא, סליחה, ממש ישראל השנייה, לא. לא, אבל הוא מרוקאי. גם אנחנו ישראל השנייה בגלל שהוא מרוקאי, אז... כאילו, אבישי בגדול חושב שבגלל שהוא מרוקאי, אז מקומו הטבעי הוא... אני לא מתחבר לזה. אני לא מתחבר לזה. אבל למה כל כך היה ברור לאיפה הוא צריך ללכת? שאם הוא הולך, זה לצד השמאלי של המפה. אתם מבינים? המרוקאים, ישראל השנייה... בגלל ההתנהגות שלו...
שחיתות, היא חייבת לקבל כל שחיתות, היא חייבת לקבל בשם המהפכה, היא חייבת לקבל כל התנהגות שהיא לא ראויה. זה דבר שלא יעלה על הדעת. אתה לא חושב שיש שחיתות, ויש פה חצי עם שעדיין רוצה את נתניהו כראש ממשלה. כן, והם המזרחים, זה חייב להיות שהם המזרחים. יש לי להיירות הפיתוח. בואו נצא להפסקת פרסומות נוספת ונחזור אחריה. סבבוש, ביי. טוב, אייטם בחדשות 0404, לאור ההצלחה, האוסטרים ביקשו ללמוד את המודל הישראלי לביצוע מבצע החיסונים. זה שאחרי הקנצלרית מרקל, שגם כן עשתה שיחה עם אנשי המלל היום כדי ללמוד מאיתנו איך זה בא. הגרמנים והאוסטרים לומדים מאיתנו איך לנהל מסודר, כי אנחנו מאוד מסודרים בדרך כלל, איך לנהל את מבצע. זהו, זה העניין, או אתמול, כשהתחסנתי, זה הגדולה של השמאל. כשהתחסנתי, אז הייתה לי התובנה הזאת בדיוק, שישראל, באמת, אתה בא לשם, זה נראה לך כל בלגן, יושבים לך אנשים, ואני רוצה ראשון, וזה רוצה ראשון, וכולי, וכאילו בלגן לא כמו באוסטריה ובגרמניה, אבל עובד. אבל איזה עובד. מבחינה חיצונית זה לא נראה מי יודע מה יפה, אבל זה עובד. ולעומת זאת, בארצות האלה, האחרות, הכל נורא נורא נקי ומסודר, והכל, הרצפה שם, אפשר לאכול מהרצפה, אבל אין חיסונים. ובאמת דיברתי עם חברה שגרה באוסטריה, והיא פשוט לא יודעת את נפשה, היא כל כך רוצה לחזור לארץ בשביל לקבל את החיסון, היא ישראלית. וזה כשיש לנו ביבי כזה, שנדחף ראשון התור כמו ישראלי טוב. זה נכון, אחד שלא מעניין אותו, לא רואה בעיניים, הולך לקונגרס על הראש של הנשיא, כן, ומדבר עם המנכ"לים של כל חברות התרופות באופן אישי, מדבר איתם, תוכן להם את הראש בטח, אני מתאר לעצמי, הם אומרים, טוב, די, בסדר, אוקיי, רק תיקח, תעזוב אותנו. זה מה שאמרו באמת בעיתונות הגרמנית, רגע, אבל שני דברים אפשר לעשות פה. ביבי נתניהו, מה שהביא את החיסונים, זה באמת כל הכבוד לו, ועל זה באמת שיזכה למצוות, הוא הציל נפשות, אין מה להגיד. אבל זה גם יכל להתקע בקונטיינרים. ופה באמת צריך לשבח את כל מערכת הבריאות. זה פשוט זורם. הקורסת. לא, בסוף תגיד. הקורסת, כן. בסוף תגיד זה בזכות השמאל. טוב, יאללה, בואו נמשיך. באמת מרשים. היא טוענת שהיא סבלה מהתאמרות תעסוקתית חמורה, מהשפלות בלתי פוסקות, מדרישות בלתי סבירות, והיא הייתה צריכה להיות משרתה אישית של חברת הכנסת מיכאלי. ושההתאמרות התעסוקתית גרמה לנזק נפשי של ממש. מבחינתה להעסיק עובדת שהיא קצת יותר מבוגרת, גם אם יש לה המון ניסיון פרלמנטרי, זה חריגה משורות הגבול, והיא הייתה כל הזמן מהירה לה על מראה גופה, על משקלה, על הלבוש שהיא לובשת. אז יש לי סקופ. רגע, שנייה, תני לעשות פרצוף למצלמה. מדהים, כן, בבקשה. אז יש לי סקופ. כן. חברות שלי שהתפקדו לעבודה, קיבלו את הדבר הזה. זאת אומרת שמישהו בתוך מפלגת העבודה יש לו אינטרס עכשיו להכפיש את מרב מיכאלי. אז זה הדבר ראשון. עכשיו, הנושא של התאמרות... שזה חיסול חשבונו. זה חיסול חשבונו. אני מעריכה. אם זה מופץ... אז זאת אומרת שעשו את זה לשרה נתניהו, זה לא חיסול חשבונו. יפה, אותו דבר. אני סיים. לא, זה לא אומר שזה לא... הרבה דברים שהציצו על שרה... אבל בתיה, זה לא אומר שזה לא נכון. זה לא אומר שזה לא נכון. עכשיו אני רוצה להגיד משהו... אז מה זה רלוונטי? אני רוצה להגיד מה זה רלוונטי. מה, שיש למישהו אינטרס להוציא את זה? איזה אייטם אין למישהו אינטרס להוציא? בתוך מפלגת העבודה, בוודאי שזה רלוונטי. נתניהו זה ענייני. שמישהו יזם את הדבר הזה, רגע, רק שנייה. דבר נוסף, התאמרות במקום העבודה זה עסק רציני, אבל מעידה חמקמק מאוד. מה זה התאמרות? אנחנו רוצים לראות דוגמאות. הרי אתם יודעים, כל אחד שאמר... אגב, את חוק ההתאמרות זה יוזמה שלה. זאת יוזמה שלה, וזה דבר רציני ביותר, וראוי ביותר, אבל זה חמקמק. אבל למה את מגינה עליה? למה אני מגינה עליה? ואתה אומר, מה זה הדבר הזה? שלחה אותה להביא מלחייה. אבל זו לא נקודה. נו, באמת. אני לא חושב שמה שהיה פה זה באמת התאמרות. אנחנו לא יודעים, אבל התיאור הוא... הנקודה פה היא מירב מיכאלי. מה זאת אומרת? היא מירה לה על הגוף שלה? אני לא יודע מה היה. אם אני הייתי בעיר למישהי על הגוף שלה או על הלבוש שלה, השם ישמור. זה משהו אחר פה. אם את צריכה להגן על נשים, את צריכה להגן על אותה אישה. אבל זה בדיוק הנקודה. כן. אני לא יודע מה היה שם. אוקיי? אני לא יודעת.
יודעת מה. אבל הפמיניסטיות האלה, סליחה שאני אומר את זה פה ליד בתיה דרוקנה, שנכנסו בתיה, לנו... בתיה זה לא בתיה? בתיה, כן. בתיה, סליחה. אוקיי. שנכנסו לנו... חשבתי את פמיניסטית באולטרה אולטרה. כן, שנכנסו לנו לחיים, והפכו כל דבר לפלילי. זה כמו הסיפור של אייסמן, הסיפור של אייסמן שהתפוצץ עכשיו, כן? אז אמרתי, אני לא אוהב זה שהוא אמר לאישה ככה וככה, יש לך חוטיני או יש לך זה וכל מיני דברים. יחד עם זאת, לא כל דבר זה פלילי. עכשיו מה, היא ניסתה לעשות חוק שכל דבר זה פלילי, שאם אתה אומר לאישה, לעובדת שלך... אשר יגורתי. כן, בדיוק. אם בוסית טובה, למשל, אומרת לעובדת שלה, תקשיבי, תורידי קצת במשקל, את אוכלת יותר מדי, כבר אפשר ללכת עם זה לבית משפט. באמת, לא צריך להגיד את זה. אתה לא מבין מה זה אתה קראת את כתב הגזרה. צריך לגזור, אתם עשיתם, מררתם את החיים לשרה נתניהו במשך שנים, ועדיין ממררים לה את החיים, אבל, ואף אחד לא אומר, כולם אומרים, בטח, אין השן בלי אש, אם הם מתלוננים, אז סימן שזה נכון. עכשיו, כשזה מדובר על מישהי כמו רב מיכאלי, פתאום זה לא, זה כן איתם, סתם מתפלים עליה. מה שחשוב בסיפור הזה, זה שהימין צריך לראות אותו בתור עוד הזדמנות לראות כמה השמאל הוא צבוע. בדיוק. עוד מישהו? אני מסכימה איתך שבאותה... זהו, כי נושרו לנו 15 שניות, אז אם לא... באותה קנה מידה צריך להתייחס לטענות נגד... אני חושב שזה הזדמנות לחשבון נפש לכל החוקים האלה. אם זה יתברר שזה נכון, אבל העניין הוא ש... סבררו לך את החיים, עכשיו את מזה. וגם זה שיקוף, זה שיקוף לכל החוקים האלה. כל החוקים האלה. אני מאמינה לה. בואו נמשיך. ההתיישבות המכונה צעירה, לא צעירה בכלל, חייבים להסדיר כאן ועכשיו, לקרוא לראש הממשלה, אל תחכה, יש הצעת מחליטים מונחת על השולחן, מינימליסטית, נכתבה עם כל אנשי המקצוע ובהסכמתם, אל תמנע מאנשים חשמל, מים, תקשורת, כבישים מינימליים, גני ילדים ובתי ספר, אלה מלח הארץ שאתה, בממשלות השונות שלך, שלחת לגור שם, אל תפנה להם עורף, תן להם תנאי חיים מינימליים ותסדיר את ההתיישבות ביהודה ושומרון. טוב, בצלאל פונה לראש הממשלה שלנו. ביבי, אתה ימין? אז יאללה, בוא תוכיח לנו שאתה ימין. תסדר את העניינים עם ה... אני לא רוצה, כמעט יצא לי מאחזים, אבל קוראים לזה כבר התיישבות צעירה. 20,000 איש גרים שם. ואפרופו מה שמדברים על אוביה סנדק והנוער הגבעות, ולמה יצא כזה כאב וזם, אפילו התקשר אליי איזה עיתונאי... לא הייתי אומר שמאלני, אבל אומר לי, תגיד לי, מילא נוער הגבעות הולך למחות, אבל אני רואה ערוץ 7, אני רואה המיינסטרים של הציונות הדתית, המיינסטרים של ההתיישבות, כולם קופצים על הרגליים. יש איזו תחושה שלא סופרים את מי שגר מעבר לקו הירוק, וזה מתחיל במים והחשמל בהתיישבות הצעירה, ביישובים שהם 30 שנה כבר קיימים, ולא מסדירים להם מים וחשמל ואינטרנט ודברים הכי בסיסיים. יש שם כבר משפחות שיש להם כבר נכדים. אין מחלוקת. אין מחלוקת. השאלה אם סמוטריץ' יצטרף לממשלת נתניהו, גם כשנתניהו לא יסדיר את... אתם יודעים, אתם לא הוגנים. זאת השאלה הגדולה. אתם לא הוגנים. לא, זאת השאלה. מי פסל את חוק ההסדרה? נתניהו? בג"ץ. אם כבר, לא, צריך לבקר מישהו... נתניהו לא שכב על הגדר בשביל זה. זה תקטיביזם השיפוטי של בג"ץ. סליחה, אבל יש לו פה טענות רציניות ביותר. בג"ץ... זה בגלל האמריקאים, אתה, זה לא בגלל בג"ץ. נתניהו פוחד מהאמריקאים. אמר לי, יזם מאוד גדול, הוא אמר לי, נתניהו בונה רק בכל מיני יישובים מבודדים, כי הוא מפחד לבנות בערים, כי אם זה יהיה מכרז, זה יקפיץ את האמריקאים. יש לו אותו דבר. יש לכם כל באזור והכי משפיע. אין מה לעשות, זה ברור. אבל יש כבוד מסוים. יחד עם זאת, אני לא... תשמע, אני מאוד מעריך את הזעקה הזאת, אני חושב שני דברים. לא צריך להשוות את הסוגיה הבדואית לסוגיית ההתיישבות ביהודה ושומרון, אבל הכעס צריך להיות פה על בגץ, וכן, צריך להיות לחץ על נתניהו ועל כל ממשלה כדי שתסדיר את הבנייה. ובוא, בגץ הוא זה שפגע בחוק ההסדרה, בגץ הוא זה שמונע... מה זה בגץ מודע? שחוקקו? שחוקקו? למה נתניהו לא מחוקק? אבל חוקקו. היה פה נשיא שהיה מגבה אותו גם. עכשיו הקלף לא בידיים של בגץ. מתן, אתה מדבר פה על שני דברים. יש להסיר את חרב העקירה, ויש להסדיר להם מינימום, שיהיה להם כבישים נורמליים. יש לי חבר שגר באחד הגבעות, באחד היישובים, כן, זה כבר לא גבעות, ליד שילה. הוא אומר לי, הילדים צריכים ללכת ברגל, עד לאיזה נקודה, שמשם אתה אוסף אותם. אין מחלוקת, אתה שם לב, אתה שם לב שאף אחד לא יכול לתת לך. אבל העניין הזה השוואה לבדואי, מה הקשר לבדואי? השאלה מה יעשה סמוטריץ'. זאת לא אותה סוגיה. השאלה מה יעשה סמוטריץ'. שפעם אחר פעם, נתניהו לא עושה את זה. חכם מאוד, הוא צריך לדעת שיש פה שני צירים שצריך לחוץ עליהם. בגץ
והממשלה. אבל זה חייב לבוא ביחד. ונתניהו. והבטאום זה לא קשור. ונתניהו. נו, איפה שאלה, נתניהו אמרתי. בסוגיה הזו? אמר... אגב, תשימו לב שהמפלגות שמתיימרות להיות יותר ימניות מנתניהו, בכלל, בקמפיינים שלהם אתה לא שווה כלום ימני. כלום. גם אצל בנט וגם אצל שר, אין שום אג'נדה ימנית, אתה לא שווה כלום. הכל זה מדברים איתך על הקצבת איזה כלכלה. בנט מדבר עכשיו רק כלכלה ובריאות. גדעון שר מדבר על הקצבת כאולה כמו שראש הממשלה. לא, הוא מדבר על ההתיישבות במצע שלו. יש על ההתיישבות, אבל בצורה מאוד כללית. לא מדבר במצע, גם בסדר במצע. מדבר בקמפיין, אין כלום ימני. כאילו... דווקא לעניות דעתי, הקו של גדעון שר הוא יותר ימני אידיאולוגי מאשר איך שנפתלי משדר. נפתלי אולי לא צריך. מה שבאת את זה גדעון שר קו ימני? לא, הכל זה נשמע, הכל זה נשמע כמו... גם על חוק הלאום וגם על בגץ וגם על ביטחון פנים. אני מדבר איתך בקמפיין. אתה שמעת באותו בקמפיין מדבר על איזשהו אלמנט ימני, משהו? כמו מפלגת העבודה של פעם. הוא כמו מפלגת העבודה של פעם. אחריות לאומית, אחדות, לפלג. כמו גנץ. טוב, בסדר. נקסט בבקשה. מצייץ. בן דרור ימיני, שיעור בעברית, ככל שפוליטיקאי או איש רוח או איש אקדמיה אומר שצריך להציל את הדמוקרטיה, כדאי שיהיה ברור שהוא רוצה להנציח את שלטון האוליגרכיה. או, הנה, אבישי בן חיים לעניים. ממש. נכון? לגמרי. מעולה, כל כך נכון. כן, קראתי את הציוץ הזה ואמרתי באמת מילה במילה. פופוליזם. וזה מה שניסן קורן אגב עשה. הוא שכב על הגדר בשביל מערכת המשפט, אבל לא בשביל הצדק. חומה כחומה בצורה. חומה בצורה. על מה הוא הגן? הוא לא הגן על הצדק, הוא לא הגן על זה שחייבים לעשות רפורמה ממש משמעותית בכל מערכת המשפט. כלום, כלום. ולכן הוא צודק, לכן צריך לפצל את התפקיד של היועמ"ש, ולשנות את ועדת לבחירת שופטים, ואת כל האוליגרכיה הזאת. אבל גם זה בשם דמוקרטיה. רגע, אי אפשר להתעלם, רבותיי, באמת. אי אפשר להתעלם מזה שהדמוקרטיה נמצאת בסכנה. החלטה שפוליטיקאים... זה שפוליטיקאים שמקימים מפלגות ומדברים על רוממות הדמוקרטיה בפיהם, זה לא אומר שאין פה בעיה אמיתית. שנייה. למה הדמוקרטיה בסכנה? בגלל שאנחנו, אין לנו, הפרדת הרשויות היא מאוד... בגלל בקר. אבל זה בדיוק. בסדר, בין השאר. הפרדת הרשויות, אבל מי שרוצה שלא תהיה הפרדת רשויות, זה בדיוק האוליגרכיה. גם וגם וגם, אתם יודעים את זה. יש לנו הרבה בעיות, זה שתוקפים גם את מערכת המשפט ואת המוליכה ואת הפרקליטות. אסור לתקוף את הפרקליטות? וזאת הדמוקרטיה. חברים, זה עובד משני הצדדים. שנייה, יש לנו פה מוסדות, שהמוסדות האלה צריכים להיות... היסודות, כן, היסודות. אבל יש שם בעיות, אף אחד לא בודק את זה. נכון, אני אומרת. לא בודקים את מערכת המשפט, לא בודקים את הפרקליטות. את מדברת על מוסדות, ביקורת על מערכת המשפט, מי ישמע? זו בדיוק הדמוקרטיה. זו בדיוק הבעיה. מה שאת אומרת זו הבעיה. נכון, אבל לתקוף את מערכת המשפט בגלל שנתניהו... זה לא לתקוף, זה לבקר את מרצות וזה בסדר. סליחה, בגלל שנתניהו עומד למשפט, גם המערכת המשפט זקוקה לרפורמה. וגם אם היא לא. מתי נתניהו רוצה? אבל זה עצם מעצמה של הדמוקרטיה. רבותיי, ברשותכם, ברשותכם, תכף 10, אז עוד הפסקת פרסומות אחרונה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקתק. בכל פעם כשמדברים על מערכת המשפט ואתה רוצה לבקר אותה, מישהו בשמאל אומר, אסור לתקוף את מערכת המשפט. גבירותיי ורבותיי, חשוב לבקר נמרצות את מערכת המשפט, זה בסדר, ככה נשמור על הדמוקרטיה הישראלית, מפני עריצות משפטית ושלטון של אוליגרכים. מי שרצה הכל שפיט ויצר הכל פוליטי, צריך לבוא לידי דיון ציבורי מעמיק, ביקורתי וחזק למען עתידה של מדינת ישראל. אני רוצה לנצל היום גם כן את הבמה הזאת כדי לפנות לשר אמיר אוחנה ולדרוש ממנו צדק לאהוביה סנדק. יש פה שאלות מאוד מאוד קשות. איך יכול להיות שהשוטרים עדיין לא נעצרו? איך יכול להיות ששלחו אותם לתאם גרסאות? איך יכול להיות שהמשטרה משנה גרסאות כל הזמן והיא כבר בגרסה רביעית או חמישית? איך יכול להיות שעדיין לא פירקו את המצלמה שעל הרכב, רכב הבילוש, כדי שכולנו נדע מה בדיוק היה שם בתאונה הקשה הזאת שרכב משטרתי נגח את הרכב של אהוביה סנדק? השר אמיר אוחנה, זאת השעה שלך, צדק לאהוביה. נודע שרון חולדאי פנה ל... או התכוון לפנות לדורית רביניאן, לסופרת דורית רביניאן, כדי שתצטרף למפלגה שלו.
סופרים יקרים, אל תעשו מעצמכם צחוק ואל תלכו לפוליטיקה. אתם בסוף תצאו, תשארו עם המכנסיים למטה. חצי. דרעי היום מנה אפשרות לנישואים מכוונים, זאת אומרת, נישואים מארצות הברית, נישואים אזרחיים, כאשר זה המשך המדיניות של איסור נישואים אזרחיים, גם למי שלא יכול להתחתן ברבנות, גם למי שלא רוצה להתחתן ברבנות. בקיצור, כל מי שמקים מפלגה חדשה ישר מושיט יד לחרדים, השיטה הולכת, תימשך כנראה שהחרדים ימשיכו לשלוט בחיינו, וזה לא החרדים בעצם, זה המפלגות החרדיות על חשבון הציבור החרדי, שמשאירים אותו בבערות, בעוני, וזה בעניין הזה. תודה שהייתם איתנו, תם הטקס, תודה למתן פלג, תודה לבני ציפר, תודה לברלה קרומבי, ותודה לבתיה כהנא דרור, אנחנו בעזרת... אשר. מחר לא. מה שכן, בעשר וחצי, עדן הראל עם יעל שבח על מנתו של הרב רזיאל, השם יקום דמו, שנרצח בחוות גלעד. ועכשיו, גיל ססובר, גיל, מה העניינים? שלום הפטריוטים, מת עליכם.